בתקופה האחרונה שמענו ושמעתי אני כל כך הרבה את המילים משיח, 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 משיח. פתאום אנשים כשבא להם צרות של הקורונה, פתאום מתחילים לדבר על מלך המשיח. אחים יקרים, אתם יודעים למה זה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו כל אחד ואחד יצפה לישועה. עם ישראל בגלות 2,000 שנה. 2,000 שנה שכינה בגלות, אין בית מקדש. עם ישראל מפוזר ומפורד בין העמים, בכל מדינות מלכותיך. סובלים צרות ואיסורים, אנטישמיות בכל מקום. אסור לשחיטה, מותר שחיטה, אסור ברית מילה, מותר ברית מילה. שונאים דתיים, ראש ממשלה אומר בעזרת השם וקופצים עליו, כאילו עשה עבירה במדינת היהודים. במדינה שבן גוריון, כששאלו אותו למה לקחתם את המדינה הזו, הוא הראה להם את התנ"ך. אלוקים נתן לנו את המדינה הזאת. ראש ממשלה אומר צריך להתפלל לבורא עולם, והתקשורת קופצת עליו, השדרנית קופצת עליו, מכון ויצמן. בושה וחרפה, זה גלות, אחים יקרים שלי. זה גלות שאנחנו נמצאים בה. ואת הגלות הזאת אומר הקדוש ברוך הוא, האם ציפית לישועה? ציפית לגאולה השלמה? עשית משהו להביא את הגאולה? ואני חושב שזה הזמן שכל אחד, הגאולה תבוא. שלושה דברים באים בהיסח הדעת, כך אומרת הגמרא. מי שחושב שהוא יודע מתי יבוא המשיח, הוא טועה. שלושה דברים באים בהיסח הדעת, כך אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. הקרב, מציאה ומשיח. משיח, פתאום יבוא האדון אליך לו, כך אומר הנביא. פתאום יבוא האדון אליך לו. המשיח יגיע. עם ישראל יגאל, זה ודאי. נראה את זה, לא נראה את זה, תלוי בזכויות שלנו. אבל דבר אחד אני אשאל אתכם. יבוא מלך המשיח וילחץ לך את היד, ויגיד לך שלום עליכם. חיכית לי. הוא שיהיה אכפת לך רק מעצמך. בימים רגילים, מי חושב על המשיח? הוא רק מפריע לנו בתוכניות. יש לך תן ילד, אם יבוא המשיח זה בלגן בחתונה, איפה נעשה 7 ברכות? יש לך אחד רוצה לחתן את הבת, אחד רוצה לקנות בית, זה יש לו משכנתה, זה רוצה לטוס לסקי באוסטריה. יבוא מלך המשיח, זה באס, אז תוקע לי את הסקי באוסטריה, אחי. איך זה יסתדר עם הסקי? המשיח מפריע לנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא קורונה לעולם. הביא קורונה לעולם, ואומר, אני אסגור לכם את הכל. אין טיסות לאוסטריה, אין חתונות, אין כלום. אתה עכשיו תצעק, משיח, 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 גאולה. We want משיח now. אנחנו רוצים משיח עכשיו. כל זה הקדוש ברוך הוא עשה, כדי שאנחנו נרצה את הגאולה של עם ישראל. ולכן, אחים יקרים שלי, זה הזמן שכל אחד ואחד ייחל לביאת גואל צדק. אתם יודעים למה אנחנו מייחלים למשיח? שהקדוש ברוך הוא יפסיק לסבול. שהוא יפסיק לסבול. כי השכינה שלו נמצאת בגלות. שכינתה בגלותה. שכינת הקדוש ברוך הוא נמצאת בגלות, ואנחנו צריכים להתפלל ולייחל לקדוש ברוך הוא שיאמר די לצרותינו.